עוד פסטיבל שמתרחש בחול המועד הוא פסטיבל אקו, שמתקיים זו השנה ה-38. הנה המנהל האומנותי, מוני יוסף, מזמין אותנו להגיע. פסטיבל אקו נפתח הערב עם 11 הצגות ומופעים, מרגשים וגוונים מהארץ ומהעולם, לצד מופעי חוצות מרהיבים לכל המשפחה. זו שנתו ה-38 של הפסטיבל, ואנו גאים להביא עולמות תוכן חדשים. הפסטיבל יימשך עד יום שלישי הקרוב, ואנו מזמינים את כולם ליהנות יחד איתנו מתיאטרון אחר ומסקרן. להתראות. הרבה הצגות חשובות נולדו מהתיאטרון הזה, אז כדאי. ובל נזכיר, לא נזכיר את חרם היוצרים על פסטיבל אקו שהביא לתמורה מהותית בליינאפ שלו? זה אתה תצטרך להשאיר לי למחר. כן, אנחנו נגיב על זה מחר אצלך במפסק.